אל תדאגי, בסדר. אחרי ההפסד של ה-6-1, ירדתי ללובי של המלון ומזגתי לי משקה מפנק של ספרינג תפוח אגס אברס, ככה לחשוב קצת על הדברים, להסיק מסקנות. עכשיו, בין זה לבין מה שהציגה התקשורת, שאני ועוד 5 שחקנים ירדנו לחוף התאילנדי וחגגנו בפרוט פארטי עם שקים של בננות וטוטי ורקדנו צ'צ'צ'ה ובונגה בונגה. הגזימו לגמרי. ועוד אמרו שרשמנו את הכל על החדר של אלישה. אלישה! באמת. חברים, די. מספיק לצייר אותי נייצ'ר בוי. זה הכל דיבורים של עסקנים. עכשיו, תעשו טובה, תנו לנו להתעסק בכדורגל. ועכשיו חדש, ספרינג האננס בננה וספרינג מנגו האננס פסיפלורה. ספרינג, תנו לענות.